ביקרתי לאחרונה באגפי השיקום בבתי החולים הדסה ושיבה. כולם אמרו לי, חייבים להמשיך עד הסוף. אחרי שהם יחזרו, אז נסגור חשבון, עם מי שאתם רוצים לסגור חשבון. איננו שוכחים, ולו לרגע, את המחויבות שלנו להשבת כל החטופים. כדי להשיג את הניצחון, אנחנו צריכים דבר אחד, אחדות. גם לא ניכנע לתכתיבים בינלאומיים. הורדת דירוג האשראי לא באה בגלל סיבות כלכליות. הדבר האחרון שאנחנו צריכים עכשיו זה בחירות ועיסוק בבחירות, משום שזה מיד יפלג אותנו. פה אחדות ופילוג. אני שם לב שיש מודעות ענק בשווי של מיליוני, אני חושב עשרות מיליוני דולר. ואני רוצה לשאול, לא חשבתם לחקור את זה?